שלום לכולם. אנחנו כאן היום כדי לצלול למאמץ מדעי וארגוני באמת יוצא דופן. כן, הוא מתואר במאמר שקראנו מ-Journal of Forensic Sciences. בדיוק, מאמר של צוות ישראלי. דוקטור רסי שרון, דוקטור ציפי קנה, סרינה וייזנר, יעל הרמן, נפתלי עינות ואורי ארגמן. נכון, והם מתעדים שם את המשימה כמעט אפשר לומר בלתי אפשרית, זיהוי קורבנות ה-7 באוקטובר. המטרה שלנו היא באמת להבין איך המערכות בישראל נאלצו לאלתר, לחדש, ממש תחת אש, ומה אפשר ללמוד מזה. ננסה גם להסביר דברים למי שפחות מכיר את התחום הזה של זיהוי פלילי. בדיוק, והרקע טוב, הרקע הוא כמובן קשה מנשוא, מתקפת טרור אכזרית, אנחנו מדברים על כ-1,200 נרצחים, ישראלים וזרים, מאות חטופים. והאתגר המיידי היה מעבר לזיהוי עצמו, נכון? זה היה הרבה יותר מורכב. כן, זה לא רק לזהות את הנרצח, זה היה לפענח תמונה שלמה. מי נרצח? מי נחטף חי? מי נרצח וגופתו נחטפה? וגם, וזה קריטי, להבדיל בין הקורבנות לבין המחבלים שנהרגו. כל זה כשבהתחלה בכלל לא ידעו מספרים מדויקים, מי האנשים, מה שנקרא אסון המולי פתוח. נכון, ובלחץ זמן מטורף. המאמר באמת מבהיר שהאתגרים היו חסרי תקדים בישראל. קודם כל ההיקף. פשוט עצום. וגם העובדה שכל המאמץ הזה קרה תוך כדי לחימה פעילה. ירי רקטות, זה לא משהו שפרוטוקולים בינלאומיים של DVI, של זיהוי קורבנות אסון, לוקחים בחשבון בדרך כלל. זה באמת אחר לגמרי. נכון מאוד, ונוסף לכל זה, מצב השרידים, הוא היה קשה במיוחד. אנחנו מדברים על שרידים שרופים, מרוטשים, מרוסקים מאוד. והבנתי שגם מעורבבים. בדיוק. שרידים של קורבנות ושל מחבלים יחד. המונח המקצועי הוא co-mingled, וזה מסבך את ההפרדה והזיהוי בצורה דרמטית. תוסיף לזה את הלחץ של ההלכה לקבורה מהירה. ואת הצורך הנואש של המשפחות לדעת מה עלה בגורל יקיריהן. במיוחד החטופים, מידע דחוף. קשה לתפוס את הלחץ הזה. והמאמר מציין גם קושי ראשוני לגשת למאגרי מידע, שזה נשמע לכאורה טריוויאלי. כן, אבל מסתבר שזה דרש הכרזה רשמית על מצב חירום לאומי כדי לפתוח גישה מהירה למאגרים הביומטריים והרפואיים. אז כן, גם זה היה אתגר. אז איך בכלל מתחילים? מאיפה ניגשים למשימה כזאת? איפה החידושים? טוב, נקודה קריטית שעלתה מהר מאוד היא שיתוף הפעולה וניהול המידע. הקימו את מרכז המשפחות הארצי במחנה שורה. למרות שבהתחלה, לפי מה שכתוב, היו קשיי תיאום. נכון, היו קשיי תיאום ראשוניים בין הגופים, משטרה, צה"ל, משרד הבריאות, זה טבעי באסון כזה. אבל תוך שבועיים, צה"ל הקים מערכת שליטה ממוחשבת, מרכזית, מסונכנת. וזה עשה שינוי. שינוי דרמטי. זה אפשר סוף סוף לנהל בצורה יעילה את כל הנתונים, גם את המידע שנאסף על הנעדרים לפני המוות, מה שנקרא אנטמורטם או AM. וגם את הממצאים מהשרידים עצמם, הפוסט-מורטם, ה-PM. בדיוק. שני מאגרי המידע האלה צריכים לדבר אחד עם השני כדי להגיע לזיהוי. ומה קרה בשטח? בזירות עצמן, עם כל ההרס, הסכנה. בשטח? נדרשו פתרונות, נקרא לזה יצירתיים, מאולתרים לפעמים. פרוטוקולי שדה זמניים. כמו מה למשל? השתמשו בכל פיסת מידע. נתונים מטלפונים סלולריים של קורבנות. אפילו, תראה, סרטונים ממצלמות גוף של מחבלים שנמצאו בשטח. וואו. ובמקומות שההרס היה פשוט קיצוני, כמו בבתים שנשרפו לגמרי, גייסו ארכיאולוגים. ארכיאולוגים? כן. היכולת המיוחדת שלהם ללקט ולסנן בעדינות ממצאים מאוד קטנים מתוך אפר וחורבות הייתה חיונית. לאסוף שרידי אדם מרוסקים. זה פשוט ממחיש את הקיצוניות של המצב. ומה קרה עם הבדיקות עצמן? במכון או במחנה שורה? הבדיקות רוכזו במחנה שורה, שהוא בעצם מתקן קבורה צבאי מאובטח. שם יצרו מה שנקרא מסלול מהיר. מסלול מהיר? כן, זיהוי ראשוני וודאי, אם היה אפשרי, בעיקר באמצעות טביעות אצבע, דרך מערכת ה-AFIS של המשטרה. אם היה זיהוי כזה, זה אפשר שחרור מהיר לקבורה. תוך כדי שלוקחים דגימות לדברים אחרים, אני מניח. ברור. במקביל תמיד נלקחו דגימות DNA להמשך או למקרים יותר מורכבים. חשוב להבין, כמו שכתוב במאמר, שבהתחלה הפוקוס היה נטו זיהוי, אפילו אם זה בא על חשבון תיעוד מלא של סיבת המוות או הפציעות. קודם כל זיהוי.
ומה קרה עם שרידים מורכבים יותר? אלה הועברו למכון הלאומי לרפואה משפטית באבו כביר. הזכרת טביעות אצבע ו-DNA. המאמר ממש מפרט על חידושים טכנולוגיים שם. נשמע מרשים. למשל, איך הצליחו עם טביעות אצבע משרידים במצב ממש קשה, כמו כוויות? אז זה חידוש מעניין. במקרים של כוויות קשות שמעוותות את האצבעות, הם פשוט צילמו את האצבעות ואת כפות הידיים, ואת התמונות האלה הכניסו ישירות למאגר ה-AFIS. במקום לנסות לקחת טביעה פיזית. בדיוק. ולגבי DNA, טוב, שם האתגר היה עצום. הדגימות היו במצב קשה, פגומות, כמות נמוכה של חומר גנטי, אז השתמשו בטכניקות מהירות ומותאמות. למשל, טכניקה שנקראת bone chipping. במקום לטחון את כל שבר העצם, לוקחים רק שבב קטן. זה מפחית את הסיכון לזיהום של הדגימה, וגם מזרז את התהליך של הפקת ה-DNA. והיו עוד פריצות דרך ב-DNA, נכון? המאמר ליבר על משהו שקשור להבחנה בין ישראלים למחבלים. כן, זה היה חשוב מאוד. השתמשו בניתוח של כרומוזום Y. שעובר מאב לבן. בדיוק. אחרי שהצליחו לבנות פרופיל גנטי שמייצג את האוכלוסייה העזתית, מתוך דגימות שנלקחו ממחבלים שנהרגו, הניתוח הזה של כרומוזום Y אפשר במקרים מסוימים להבדיל, לדעת אם שריד זה שייך לישראלי או למחבל. זה קריטי כשהכל מעורבב. בהחלט. הצליחו גם להפיק DNA מצמנטום השן. צמנטום? כן, זו השכבה החיצונית של שורש השן. זה מקור שלא תמיד מנצלים, אבל כאן הוא התגלה כיעיל. ועוד כלי חשוב היה שימוש בתוכנה סטטיסטית מתקדמת, פופסטאטס. מה היא עושה? היא עוזרת לחשב הסתברויות לקשר משפחתי, גם כשיש רק פרופילי DNA חלקיים. וזה היה מאוד חשוב לזהות בני משפחה מדרגה ראשונה, למשל הורים וילדים או אחים, שנרצחו יחד ונמצאו באותה זירה. מדהים. באמת מדע בחזית. ומה לגבי זיהוי באמצעות שיניים, אודונטולוגיה? אז גם שם היו התאמות לנסיבות. בגלל המגבלות ההלכתיות לגבי נתיחה פולשנית, השתמשו הרבה בסריקות CT. במקום צילומי רנטגן רגילים. כן, ה-CT נתן תמונות מפורטות של השיניים והלסתות, בלי צורך בצילומים דנטליים סטנדרטיים שדורשים פתיחה מסוימת. ואצל קורבנות צעירים שלפעמים יש להם מעט מאוד טיפולי שיניים או סתימות. אז קשה יותר להשוות לרשומות. בדיוק. אז שם התבססו יותר על ניתוח מורפולוגי. כלומר, השוואה מדוקדקת של צורת השיניים, המבנה של הלסת, לרשומות קודמות, אם היו. וכל זה אני מבין קרה במקביל למאמץ אדיר לאסוף את המידע המקדים, את ה-AME. אוי, בהחלט. מאמץ אדיר, פתחו גישה רחבה למאגרים ממשלתיים ופרטיים, שטרה, צה"ל, משרד הפנים, קופות חולים, בתי חולים. ואספו דגימות DNA מכל מיני מקורות לא שגרתיים. מכל הבא ליד, כמו שאומרים, כרטיסי דם של ילודים מבדיקות סקר שנשמרים לפעמים שנים, דגימות מבדיקות פאפ גינקולוגיות, כל דבר שיכול היה לספק DNA של הנעדר או של קרוב משפחה. וגם רשומות שיניים. כן, אספו רשומות שיניים, לפעמים עם הרפאות שהיו ממש באזורי לחימה פעילים, זה היה מבצע בפני עצמו, ואפילו, וזה מראה את היצירתיות, השתמשו בתמונות מרשתות חברתיות. מה למשל? למשל, כדי לזהות סימנים ייחודיים כמו קעקועים, צלקות, נקודות חן, אפילו הפכו תמונות סלפי, כי הן הפוכות כמו מראה, כדי להשוות נכון למציאות. שימוש בסלפי לזיהוי? זה באמת מראה את הרמה של הנחישות והאילתור. בהחלט. והשלב האחרון, אני מניח, היה לחבר את כל הנקודות. ההצלבה. נכון. ה-reconciliation. הוקם מרכז הצלבות משותף למשטרה ולצה"ל, שריכז את כל המידע מכל המקורות מהשטח, מהמעבדות, מהאיסוף המקדים של ה-AM וה-PM. והשתמשו גם בטכנולוגיה מתקדמת שם. כן, המאמר מציין שנעזרו אפילו בכלי בינה מלאכותית להשוואת תמונות, כלי שפותח בהתנדבות במיוחד למטרה הזו. והתוצאה הסופית, למרות כל הקשיים? התוצאה לפי המאמר היא פשוט מדהימה בנציבות האלה. 96% מכ-1,200 הקורבנות האזרחים זיהו תוך 3 שבועות. 3 שבועות, זה קצל מסחר. מסחר. DNA היה השיטה המרכזית, שימש בכ-75% מהזיהויים, טביעות אצבע בכ-33% ושיניים בכ-18%. כמובן שיש חפיפה, לפעמים זיהוי אחד מתבסס על כמה שיטות יחד. אז אם אנחנו מסכמים, המאמר הזה הוא בעצם עדות ליכולת אנושית וטכנולוגית מדהימה. יכולת הסתגלות, שיתוף פעולה, חדשנות, בתנאים הכי קשים שיש. נכון, גמישות היא כנראה מילת המפתח פה. הסתגלות מהירה למצב כאוטי.
אבל יש גם נקודה למחשבה שהמאמר אולי קצת בין השורות מעלה. כן, אני חושבת שזו נקודה חשובה. המהירות הזו, היעילות המדהימה הזו בזיהוי, היא הושגה לפחות בשלב הראשון והקריטי במחיר מסוים. המחיר של ויתור על? תיעוד מלא. על תיעוד פורנזי מלא ומדוקדק של כל פציעה, של נסיבות המוות המדויקות. כי המטרה העליונה והמוצדקת כמובן, הייתה זיהוי מהיר וקבורה מכובדת ומתן ודאות למשפחות. וזה מעלה שאלה על ההמשך, אני מניח. בדיוק. איזו חשיבות עשויה להיות התיעוד המלא הזה דווקא בטווח הארוך? אולי לזיכרון ההיסטוריה הקולקטיבי, אולי להליכים משפטיים עתידיים נגד האחראים לטבח, אולי אפילו למחקר שיעזור לנו להבין טוב יותר. זו שאלה מורכבת, במיוחד כשהלחצים המיידיים, הלחצים של כאן ועכשיו, הם כל כך גדולים ומכתיבים סדר עדיפויות אחר לגמרי. נכון. וזו אולי מחשבה חשובה להשאיר איתה את המאזינים שלנו. הדילמה הזו בין הצורך המיידי לבין הראייה ארוכת הטווח.